נדורים דף נ"ד אנחנו מתחילים תחילת פרק שביעי הנודר מן הירק מותר בדלויים למה? כי ירק כי דלויים זה לא ירק דלויים הם פרי זה פירוש אחד ברן פירוש שני מביא הרן כי ירק זה דבר שנאכל ככה כמו שהוא חי דלויים לא יכולים לאכל חי ורבי עקיבא אוסר הגמרא תשאל מה סברת רבי עקיבא שעושה. אמרו לו לרבי עקיבא, והלא, אומר אדם לשלוחו, קח לי ירק. ואז אם הוא הולך לשוק והוא לא מוצא, מה הוא בא? הוא אומר, לא מצאתי אלא דלויים. סימן שדלויים זה לא ירק, כי אם זה היה כלול בירק, אז הוא היה קונה דלויים בלי לשאול. אמר להם הפוך, זה הראייה לשיטתי כן הדבר, או שמא הוא אומר, לא מצאתי אלא קטנית. השליח לא אומר לאדון, תראה, אין ירק, נשארו קטניות. כי אין קשר בין קטנית לירק. אלא מה הוא אומר? יש דלויים. סימן שהם דלויים, הם כן קצת ירק. אלא שהדלויים בכלל ירק, וקטנית אינו בכלל ירק. ממשיכה המשנה ואומרת, מי שנדר מן הירק, הוא אסור בפעול המצרי לך. כי כל עוד שהוא לך, הוא נחשב ירק. <coughs> הוא מותר ביבש. הנדר מן הירק. אז הגמרא שואלת עכשיו על רבי עקיבא, והמין ירק נדר ודלעת זה לא ירק, זה פרי. או לפי הפורש השני של הר"ן, ירק זה מה שנאכל חי, דלעת לא נאכל חי. אמר אולי, מדובר שהוא אמר ירקי גדרה עליי. ירקי גדרה? לדיל מירק הנאכל בגדרה כאמר. אולי הוא מתכוון, כשאתה מבשל תבשיל בגדרה, אתה מוסיף. בשביל טעם, בצל, שום. זה מה שהוא מתכוון. עונה הגמרא באומר ירק המתבשל בגדרה עליי. אז רבי עקיבא אוסר אותו בדלויים. ומהי מפלגי? הבנן סבר כל מילתא שליחה מלוך עלה, לאו מיניהו. אם השליח צריך להתייעץ, להגיד, תשמע, אין ירק, יש דלויים, סימן שזה לא ירק. מרבי עקיבא סבר הפוך כל מילתא דמי מלך שליך העלה, מיניהו. אומר הרן, כיוון שאנחנו נראה עוד מעט שהר"ן יוכיח שהלכה כרבי עקיבא. אז אם כן, הלכה למעשה. אם הוא נדר מן הירק, הוא לא אסור בפרי האדמה. ואם הוא יגיד ירק דרה עליי, הוא יהיה אסור בפירות האדמה שבאים להכשיר את המאכל כמו שום מבצל. אבל יהיה מותר בדלויים. ואם הוא אמר, ירק המתבשל בגדרה עליי, הרסו בכל פירות האדמה שהשליח לפעמים נשאל עליהם בכלל ירק. אומר רבי, מודה רבי עקיבא לעניין מלכות שאינו לוקה אם הוא יאכל דלויים. אם מה שרבי עקיבא אוסר אותו בדלויים זה לא בצורת ודאי ירק, אלא זה מחומרה. לכן מלכות אין על זה. תנענו נוסרם כתוב במשנה במעילה. וזה הכלל, יש לנו כלל במעילה שלמרות שבכל התורה כולה אין שליח לדבר אב במעילה, הפעולה של השליח מתייחסת לבעל הבית. השליח שעשה שליחותו, בעל הבית מעל. בעל הבית לקח מטבע של הקדש, הוא לא שכח שזה של הקדש, נתן את זה לשליח, והשליח הוציא את זה בחנות. אז בעצם הבעלים מעל, הוא שליחו, ונלמד ח"ח מתרומו. לא עשה שליחותו, שליח מעל. עוד מעט אנחנו נראה את המשך המשנה, את הדוגמה. אבל הגמרא קודם מקדימה ואומרת, מן תנא, אמר רב חיס דה המתניתין הזאת במעילת דה לא כרבי עקיבא. ותנא, כיצד אמר לו תן בשר לאורחים, והוא הלך ונתן להם כבד. כבד זה סוג בשר, אבל בעל הבית התכוון כבד. תן כבד ונתן להם בשר. מי מועל השליח מעל? קורה לפעמים שאדם אומר לשלוחו, לך תקנה לי בשר, והוא בא חוזר ואומר, אין בשר, נשאר כבד. מי זה הטנא הזה שאומר שכבד לא בכלל בשר? זה חכמים. למה? והיא רבי עקיבא, או אמר רבי עקיבא, כל מיל תדמים נכלה שליח, מיניה הוא. אז אם כן זה בכלל השליחות של בעל הבית, אז לימול בעל הבית ולא לימול שליח. ככה טען רב חיסדא, אומר אביי, לא, הסוגיות לא שייכות. אפילו תמר רבי עקיבא. מי לא מודה רבי עקיבא לצריך עם לוחי? נכון שזה בכלל בשר, אבל עדיין השליח צריך לשאול. אפשר? אתה רוצה לקבל כבד? אמרת לתת להם בשר, אפשר לתת להם כבד? והיות והוא לא התייעץ. אז הוא מעל על דעתו. התמשמעת תקמי דרובי, אמרו לפני רוב את התירוץ הזה של הבית. אמר לא, שפירא אמר נחמני. אומר הר"ן, למה קוראים לו נחמני? כי הוא נתגדל בביתו של רבי בר נחמני. שהיה דוד שלו. טוב, מן טנא לפה ליגאלי רבי עקיבא? מי זה הטנא שחולק על רבי עקיבא ואומר שדבר שהשליח נמלך עליו הוא לא בכלל? אומרת הגמרא רבון שמעון בגמליאלי לטניא, הנודע מן הבשר אסרו בכל מיני בשר. אסרו בראש וברגליים ובקנה ובכבד ובלב ובעופות. אבל מוסכם שהוא מותר בבשר דגים וחגבים, זה לא בכלל בשר. רב שמעון מגמליאל אומר, הנודון מן הבשר אסור בכל מיני בשר הוא מותר בראש וברגליים ובכנר ובכבד ובלב ובעופות ואין צריך לומר שהוא מותר בבשר דגים וחגבים למה? כי זה דבר שהשליח צריך להתייעץ עליו וכן היה רב שמעון מגמליאל אומר, קרביים לאו בשר ואוכליהם לאו בר איניש אז גם מה השאלות? רגע מה פירוש? לאו בשר אוכליהם כבשר? כי אמרנו שאנו דומה לבשר אסרו בכל מיני בשר ולא הוצאנו את הקרביים אבל משהו לא בריניש, ניש, הכוונה לעניין זבין אליו בריניש. ניש. רבי שמעון גמליאל אומר לו לא, אתה כבר משלם על בשר, למה תיקח קרביים? תיקח בשר טוב. בכל אופן אומר הר"ן כיוון שהתנא שחולק על רבי עקיבא הוא יחיד וקמא לנהלך כרבי עקיבא מחברו לכן קמא לנהלך כרבי עקיבא. מה ישנה בשר עוף לתנא קמא דה אסיר? שואלת הגמרא דאבית שליחת דמים לך אז אם ככה, בשר דגים נמי אבית שליכי די לא משכח בשרי מים לחלין. דאמר, אי לא משכח נא בשרי הייתא דגים. אז אם כן ולי צרו, כשהאדם אוסר את עצמו מבשר, תאסר אותו גם מדגים. עומר אביי, מדובר במקרה כגון שהכיס דם. שבמקרה כזה זה לא אכיל דגים. לא בריא למי שהכיס דם לאכול דגים, רק בשר. אז יחי אפילו עופות נמי לא אכיל. דאמר שמואל דמסוחה, מי שעשה כזה דם בכתפיים, ואכיל בשרה לציפרה. בשר עוף? פרח ליבי כציפרה. זה לא בריא. ותניה אין מקיזין. אדם שעושה כזה, הוא צריך לדאוג שלא אחר כך אוכל. אז לא על דגים ולא על עופות ולא על בשר מליח. ותניה הקיז דם לא יאכל לא חלב ולא גבינה ולא ביצים ולא שחליים ולא עופות ולא בשר מליח. אומרת הגמרא, שיימא עופות אפשר על ידי שליקה. אם עושים להם בישול רב, אז הם כן טובים. אביי אמר תירוץ אחר. מדובר באדם שכואבים לו העיניים. כגון דקייבין ליני, דדגים קשים לעיניים אבל בשר עוף לא קשה. יוחק, זה כן טוב לו דגים, אכיל דגים, דעומר שמואל נון סמא חיים. שמואל אמר סימן נון סמא חיים, זה אותיות נון ברצף, זה נונה, זה דגים, סמה, הם סמך, הם רפואה על העיניים. ההוא סוף הוכלה, מה ששמואל התכוון שהם רפואה, זה כשהוא כבר עומד להבריא. בסוף החולי שלו, אז... טוב לו לא דגים, אבל בתחילת החולי לא טוב דגים. עד כאן דף נ"ד.